קל, ואתה רואה שאנשים לא רוצים להיכנס למקלחות, והוא נכנס נאמן באחד מתאי המקלחות, עם כל המדים שלו, כן, ומתקצים בריטי מורדק לכל, הוא פותח את המים, וככה על כל המדים והכל נרטף, ומראה להם שמדובר באמת במקלחת, ולא בשום דבר אחר. אז כן, תחושה בהחלט לא נעימה, אבל עם זאת, חשוב לציין, כמובן, לא כל מי שהגיע לכאן, הרוב היו אני מצלם רק דוגמניות, אני מצלם, לא מצלם סתם. בנתיב ההפלה, תיעוד הנצחת ההפלה והשחזור. זה דוגמה של ביתן מגורים, זה לא אותנטי, זה לא המקורי, כי התחזוקה פה לא הייתה כל כך טובה, אז הרבה כבר נרכבו וכולי, אז זה חידשו, זה לא, זה אותנטי. אוקיי, אז קודם כל ככה, כשהם הגיעו לביתנים, אז א' הפרידו ביניהם, נשים וילדים בצד אחד, והשביל הזה שהלכנו בו, נכון שהתחלנו ללכת, זה היה השביל כאילו המפריד, ובצד השני הגברים. ככה שעולדו פה מעט איך אמרה מדריכה? 100 ביתנים היו. יהיו אישרו כמה בודדים, למען ההנצחה, ההסבר, ההיסטוריה. אסירי היישוב היהודי באתלית. בשנים האחרונות של השלטון הבריטי, הוחזקו במחנה המעצר למעפלים באתלית, אלפי עצורים ואסירים יהודים מתושבי הארץ. כ-2,000 מהם הובאו אליו בעקבות המעצרים ההמונים של חברי ההגנה בשבת השחורה, ב-29 ליוני. 1946. ערב הפינוי הבריטי רוכזו במחנה אסירי המחתרות ההגנה עצה ולחי שהיו כלואים בבתי הסוהר במחנות המעצר בירושלים, עכו, בית לחם ולטרון. מקצתם, גם ברפיח, מקצתם הצליחו להימלט בדרכים שונות ומקוריות. במהלך חודש מאי 1948, עם התפרקות הממשל הבריטי, שוחררו רוב האסירים והעצורים, הם יצאו לחופש והצטרפו למאבק להקמת המדינה היהודית. יש פה ביתן גם של ילדי טהרן, וסיפור של פרשת ילדי טהרן והמצג, נכון? לא יודע אם יש פה קשר של הגעה של ילדי טהרן לפה, אבל את ההנצחה בהחלט. ולהגיע לפה זה היה ממש נורא. חלק מהם, זה היה להם נורא קשה, ואחר כך ופה ה-DDT, שזה בכלל סיפור שתכף אנחנו נגיע אליו. קיצור, אז הם הגיעו לפה, כל בוקר ספירה, שחס וחלילה משהו לא.